היי שוב, היי אל. היי. אנחנו הולכות לצפות בשיר של קפריסין לאירוויזיון, וקוראים לטמטה אישר את השיר שקוראים לו ריפליי, ותקשיבי. את זוכרת את אלני של שנה שעברה? ברור שאני זוכרת. פואגו, ביונסה, עניינים וכולי. אז הם ראו שזה עובד ועשו את זה שוב. מה זאת אומרת? ככה אומרים. הם כאילו לקחו את הצוות שכתב את פואגו. אה, באמת? אמרו להם, עשיתם כל כך טוב פעם שעברה, בואו שוב. לא צריך לזלזל בזה. לא צריך לזלזל, אני אומרת את זה בכיף, למה? כי אלני הפכה הרי לכוכבת מטורפת פה אחר כך, היא הייתה פה, כל חנובה היא עשתה פה. לא, היא לא. היא עשתה את ההופעות בהיכל מנורה. היא באה להופיע עם שיר אחד, זה לא אומר שהיא כוכבת מטורפת. יש הרבה אנשים שיש להם להיט אחד והם הפכו לכוכבים מטורפים. אבל היא מהממת. היא יצאה לשיר מעולה. אוקיי, אז אנחנו נצפה בטמטה, ששר הריפליי. טמטה. אני לא יודעת, אולי בקפריסאית זה אומר זה מה? ביוונית. גיאורגית? כאילו, ריפליי זה נשמע לי שם של שיר מוכר. יש כזה שיר. יש כמה שירים שיש בהם את ריפליי. נכון? טוב. זה כזה, בסדר. בואי, בואי. זה אומר, משמעות השם ריפליי, זה הילוך חוזר, אבל הפעם הוא יהיה מתוקן, את מבינה? תיקון. אולי זה תיקון להפסד. נכון. יאללה, בהצלחה. בהצלחה. זה מאכזב אותך? זה מעמיד אותי מול עצמי. זה נורא לא מעציב מה שקורה לה פה על החזה. זה חגורה? זה חגורות? כן. היא במקלחת? לא, היא באמצע מסיבת קריות. מסיבת קריות. אוי. גם פה יש סדומה זו. כן. אבל מעצים יותר. כן, כן. רק נשים, אני אוהבת. היי, תראי, גנבו את הרקדנית של נטה, עם הפוני. אוי, איך, מה זה? היה להם. כן, מה שהיה להם, זה. זה לא יקרה, חמודה. להיט מסיבות. כן, אבל מסיבות. הוא כאילו לא מתרומם ממש. ממש. למה יש עליהם? מה זה? שרף? דבש? כן, שרף. יפה. כן, אבל היא לא אלני. היא גם לא זזה. היא לא, בואי, היא לא זזה. שמה שהם כל פעם, הם מתקלחים ומתקלחים. והם מתקלחים עוד פעם. הם מתקלחים ומתקלחים, זה כאילו... קודם תתקלחו. כאימא אני יכולה להגיד שזה תהליך מאוד מאוד מתסכל, אני מרגישה, יש לי עצבים בגוף. יש לי... מתי? ידיע שעת ההשכבה שכולם יהיו נקיים. ועד אז הם מגבונים, נכון? רק מגבונים. ממש בא לי לקחת חבילת מגבונים. שיר כאילו מגניב. הוא עומד בכל ה... זה כאילו עשינו בי, כאילו, כן? כן. אבל הוא לא מתפוצץ. כן, אין לא את מתפוצץ. הדבר הזה שאתה אחרי זה יכול לזמזם אותו. אני מאוד הייתי רוצה לראות את ה... כאילו את הביצוע מה... את הביצוע שלה? שם לא היה קדם. שם לא היה קדם. הם בחרו אותה, כתבו לשיר, צילמו קליפ, שלחו הלאה. לא היה תחרות. אז הם ממש הלכו כאילו לפי ה... לפי הספר, כמו שמעת. זה לא הולך ככה, אין, זה לא הולך ככה. בחורה יפה. מי שמבשל ממתכון, לא עובד. הוא לא זה. זה כמו האימא שמכינה את הקוסקוס. היא לא מבשלת ממתכון, זה לפי היד, ככה, וככה צריך לעשות וכל שיר. וכל פעם זה יוצא גם טעים. נכון. וככה צריך לעשות שיר, לא לפי המתכון. ביט. כן. שלק. בחורה יפה. כן. שלק. מה עוד יש שם? פופיות. פופיות כן, ממש. כן, כאילו... יצירתיות. כן. נשפך עליהם דבש. נכון. היא דברים... לבושה רק בוורוד. נכון. גברים חתיכים. צ'ק. מה אני אגיד לך? קצת מאכזב. כן, מאוד מאכזב. אני כאילו ציפיתי ליותר בגלל אלני. נכון. אני חושבת שבאמת, כאילו שתי דקות אחרי שאירוע האירוויזיון נגמר, אף אחד לא זוכר את השיר הזה. טוב, אני מקווה בשבילך שתעלי לגמר ותנסי לשחזר את מה שהיה פה. את חושבת שהיא תעלה לגמר? לא. אני חושבת שיש יותר סיכוי... טוב, לא מנש... בלי השוואות. בלי השוואות. בלי השוואות. טוב, גולגולים. גולגול וחצי. באמת? כן. מבאס אותי, את יודעת מה? אני כועסת עליהם.
זה הגולגולים שלך ניתנו מתוך כעס. החצי נתן, זה מתוך רחמים. עליה, על טמטה, כן? אבל לא יותר מאחד וחצי. אוקיי, אז אני אתן לך טמטה 2.5. זה לא היה כזה נורא בעיניי. פופ. אנחנו צריכים פופ השנה, בואי. תודה רבה לכם. תודה. תודה, יעל. תודה וסליחה. טמטה, אם פגענו. אנחנו אוהבות אותך, זה מתוך... זה ביקורת בונה. זה ביקורת בונה לגמרי. כאילו, יש לה בפועל מה לעשות עם הביקורת הזאת. לקחת, בשנה הבאה ליישם את זה. ליישם את זה, כאילו. היא לא תהיה. שלא יזכרו אותה, אף אחד בעולם. תודה, טמטה. תודה. תודה, יעל. תודה, שחר. ואנחנו נראה אותך במאי בתל אביב, ועד אז... It's like a made of hate.